משכיות לי במתיני, את יפה בלב מדבר, נותנת לי את נשמתך. שלום וברכה, אהוביי וידידיי ויקיריי, תלמידינו, בוגרינו, חיילינו, השם ישמרם ויחייהם. פרשתנו, פרשת בהר, שנה לא מחוברות בהר וחוקותיי, שרוב השנים הם ביחד. השנה בגלל שנה מעוברת, יש לנו יותר שבתות. פרשת בהר, העניינה בעיקר זה שמיטה ויובל, משחרר את העובדים שהיו אצלנו במשך כמה שנים, 6 שנים תעבוד, בשביעי יצא לחופשי חינם. אז אומר רש"י, מה העניין שמיטה אצל הר סיני? למה דווקא התורה מדגישה שמצוות השמיטה ניתנה בהר סיני? כל התורה ניתנה בהר סיני, מה מיוחד בשמיטה? יש הרבה הסברים בסייעתא דשמיא השנה, צריך לתת הסבר שהוא באמת, יש בו משהו כדי לחזק אותנו. אומרים רבותינו, בעצם מצוות השמיטה אפשר לתת לה המון הסברים. הסברים חברתיים, לתת לעניים, הם יאכלו אביוני עמך ויתרם תאכל חיית השדה. הסברים חברתיים, שוויון, בשנה אחת כולם עניים ועשירים ביחד, אפשר לתת לזה הסברים. חקלאיים, שהאדמה צריכה לנוח ולקבל כוחות כדי לתת את היבול הרבה יותר טוב אחרי שנה של מנוחה. אפשר לומר מנוחת האדם, שכך קצת יצא וילמד תורה. אומרת התורה, כל הסיבות האלה יפות מאוד מוצדקות. אבל האמת, ושבת הארץ שבת לאדוני. אין לדעת, הקדוש ברוך הוא יודע. לא בגלל שיש לזה היגיון אני מקיים את המצווה, אלא בגלל שזה צו הבורא יתברך. ככה הקדוש ברוך הוא רוצה, ככה אני עושה. לכן הרבה פעמים אני מתחבר למצווה הזאת, זאת נראית לי הגיונית, זאת נראית לי מועילה. סליחה, אין לך מנדט לעשות דבר כזה. שבת לאדוני, השבת עניינה, וכל זה כלל גדול בתורה מהר סיני. אל תנסה לתת הסברים, להצדיק את הקדוש ברוך הוא, לתת לו ציונים, לתת לו הערכה בגיליון הערכות של שבת לשם. אתה יכול לתת לזה הרבה הסברים, בכל מיני מישורים, אבל דע לך שאנחנו מקיימים את המצוות בגלל ציווי הבורא יתברך. זה מאוד מאוד העקרוני. זה כלל גדול בתורה. והיה פעם מישהו שאלו אותו, למה עושים ברית מילה ביום השמיני? אבל להם פשוט מאוד. רמת הבילירובין בדם, שזה חומר שמקריש את הדם, מיום שנולד האדם עד היום שמת. אבל היום שיש בו הכי הרבה בילירובין, החומר שעוזר לקרישת הדם, זה ביום השמיני למילה. חזק וברוך, יפה מאוד, איזה הסבר נפלא. אבל זה מה שהתכוון הקדוש ברוך הוא. אברהם אבינו ידע מה רמת הבילירובין שלו כשהוא עשה ברית מילה. אלא זה בדיוק הנקודה. אומר רבי אלעזר בן עזריה, אל תאמר, אי אפשי באכילת חזיר, אי אפשי בהלבישת שעטנז. אני נגעל מהחזיר, לא נגעל מהחזיר, טעים, עסיסי, נפלא, מצוין. אבל מה אני אעשה? הקדוש ברוך הוא גזר עליי לא לאכול. זה הסיבה. לא בגלל שבגדי שעטנז עוקצים אותי בעור. חס ושלום, בגדים יוקרתיים. דרך אגב, השעטנז זה חומר מאוד יוקרתי לשים אחד צמר ופשטים. זה לא הסיבה. הסיבה היא שבת לשם. ככה הקדוש ברוך הוא יתעלה שמו, ככה עלתה במחשבה לפניו, ואני מציית להוראות. שבת שלום.